ראיון עם ירון חפץ. הראיון מתקיים בביתו של ירון בהרצליה בתאריך 9 בפברואר 2023. ירון, בבקשה. שמי ירון חפץ, נולדתי ב-1953 בכפר סבא, כי שם היה בית חולים הכי קרוב להרצליה, וגדלתי את כל הילדות שלי בהרצליה. ההורים שלי היו ציונים והגיעו לישראל בתקופה שבין מלחמת העולם הראשונה והשנייה. האבא שלי היה ממשפחת חפץ, מרוסיה. הם יצאו בערך ב-1915 או משהו כזה מרוסיה במטרה לעלות לישראל, אבל התחילה מלחמת העולם הראשונה, והם נתקעו את כל מלחמת העולם הראשונה בפולין, בעיירה, הכפר, בשם זגוז'ה, ואבא שלי נולד בפולין. כשהוא היה בגיל 10 ב-1927 בערך, הם יצאו לדרך. המשפחה התחלקה לשתיים, חלק שהסניף של יאשה חפץ הגיע לארצות הברית, אבא שלי והסבא שלי והאחים שלו עלו באונייה, הגיעו ליפו, ומשם נסעו לרחובות. הייתה להם משפחה שעלתה עוד קודם, שהספיקה להגיע לרחובות לפני מלחמת העולם הראשונה. אבא שלו, של יאשה חפץ, והסבא שלי, הם או אחים או בני דודים, אבל קשר דם ישיר. יאשה המשיך לארצות הברית, קודם לחוף המזרחי, ומשם אני חושב שהוא הגיע לקליפורניה. אני חושב שאת הקריירה שלו היה בקליפורניה. היה מפגש מאוד צונן וקצר, שהוא בא לתת פה קונצרט. הוא לא ממש נפגש איתם, הוא שלח להם 2 כרטיסים לקונצרט, ומכתב שבו הוא אומר שהוא עסוק, אז הם רק ראו אותו ועשו לו שלום שהוא יצא אבל כן, הייחוס המוזיקלי. ההורים שלי, אז זהו, אז אבא שלי ומשפחתו הגיעו לרחובות, והם היו משפחה חסידית של החב"דניקים בעצם, ואבא שלי למד בשעריים בחדר של תימנים, מכיוון ששאר רחובות הייתה של ליטאים מתנגדים עם אורח חיים מאוד חרדי, ולא שמח ועליז ומקבל וליברלי כמו החב"דניקים, והסבא לא רצה שאבא שלי ילמד איתם, אז הוא שלח אותו ללמוד בחדר תימני, שזה היה די חריג, כי אבא שלי למד תימנית ולמד לקרוא. בחדר תימני יש ספר אחד, כולם יושבים מסביב, ואז כל יום במקום אחר. אבא שלי יכל היה לקרוא עיתון בכל אוריינטציה, הוא הפוך, על הצד, באותו קצב. אבא שלך למד את השפה התימנית? למד את השפה התימנית, אבל מה שהיה מיוחד זה האווירה הליברלית והלא חרדית, כמו שאנחנו חושבים היום על גור ועל זה, אלא אווירה חסידית הייתה בבית ברחובות עם המון אנשים אחרים. אני אספר עכשיו על אמא שלי. אמא שלי הייתה ממשפחת דוידוביץ', משפחה גדולה שגרה בוורשה, אנשי מסחר עמידים מאוד, והם קנו את הסרטיפיקטים לעלות לארץ, גם כן ב-1923-4, כשאמא שלי הייתה בת 3,
לאחר שאימא שלה נפטרה מיד אחרי הלידה, הם החליטו שזה הסימן לעזוב את ורשה ולעלות לארץ. מציונות, לא היה אז, פולין הייתה טובה ליהודים, אבל הם רצו לעלות לארץ, הם היו עשירים וקנו את הסרטיפיקטים כאנשי עסקים. הם קנו מלון בתל אביב וגרו בו והזכירו חדרים, וחלמו על להיות חלוצים אמיתיים ולעשות חקלאות ולהפריח את השממה. והתחילו לזמום איך הם עושים את זה. אז הם אספו עוד אנשים, בעיקר אמריקאים, ואספו כסף רב, וקנו אדמות, את אדמות הרצליה, משני הכפרים הערביים שהיו פה, מכפר ג'ליל, שהיום הוא גליל ים בעצם, ומהכפר שנקרא חווארה או משהו כזה, צריך להסתכל, שזה הכפר שבו היה סידני עלי, מה שנשאר ממנו זה סידני עלי, והאדמות היו הרצליה ב' והרצליה א', וכאשר היה להם מספיק אדמות, אמא שלי ואבא שלה וסבא שלה וכל החבר'ה האלה עלו פה במסגרת הצריף הראשון עם 10 המתיישבים הראשונים, ואחר כך הצטרפו עוד, הגרעין הראשון היה 40 משפחות, ואת החלק של הרצליה העיר חילקו למשבצות אדמה ועשו הגרלה, שזה יהיה מאוד כזה דמוקרטי. וכן, המשפחה של אבא שלי היה להם 1/40 מהרצליה, אבל היכולת שלו הכלכלית הייתה איומה ונוראה, והוא, דבר ראשון שהוא עשה זה לקנות אוטובוס ולהקים קו מתל אביב דרך הרצליה לנתניה, ובנסיעה הראשונה ערבו לו בערבים איפשהו קצת ליד רשפון, שרפו את האוטו, וכיוון שעוד לא היה ביטוח, אז הוא מכר את הפרדס, ולאט לאט לא נשאר לנו אף פיסת אדמה. אבל שאר המשפחה עשתה לא רע. הדוד הקים את הבנק הראשון בהרצליה, שנקרא בנק ההלוואה וחיסכון לחקלאי, בנק שפעל אל תוך מדינת ישראל, ובסופו של דבר הפך את שמו, ובסוף התמזג לתוך אחד הבנקים הגדולים. אז זה היה הסיפור של אמא שלי. מהצד של אבא שלי, כמו שאמרתי, הם קיבלו את הסרטיפיקט על, איך זה נקרא, איחוד משפחות, כיוון שהייתה משפחה שעלתה עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, וקנתה, היה לה כרמים באזור רחובות, ראשון, שדמות תגברו איתנו בעקבי ראשון לציון, אז זה היו הכרמים. אבל לפני שעוד אפשר היה לקנות, המשפחה של אבא שלי ובנה ואחיו הייתה מאוד ענייה. הם קנו מגרש ובנו בית ועשו איזה מכולת שמכרו בה כל מיני דברים. אבל הסבא היה היה חבדניק. זאת אומרת שהוא אהב את הבריות ומכר בהקפה ונתן עוד קצת לכל זה, וכל ילד שעבר קיבל סוכריה או מסטיק או משהו. אז בעצם הם לא יכלו להתקיים ככה. אבא שלי עזב את הישיבה, אחרי שהוא גמר את החדר, הוא הלך לישיבה, הוא היה זמר במקהלה של בית כנסת, הוא היה ממש עם קול זמיר, הוא אפילו שר בתל אביב, וביאליק בא וחתם לו על הברושור. אבל anyway, הוא עזב את העסק והלך לעבוד בגיל 16, בתור נער שליחויות בדואר המנדטורי.
ולאחר מכן, שהוא התבגר והפך להיות למנהל סניף דואר בתל אביב, הוא התגייס להגנה, והתפקיד שלו היה ליירט מברקים ומכתבים שנראו מעניינים, ולהביא אותם למה שנקרא אז השי, שזה שירות הידיעות של ההגנה. הוא למד את האנגלית והצטרף לדואר האנגלי, ועלה בדרגות ונהיה מנהל סניף הבנק, הדואר המרכזי. כמה שפות הוא דיבר? הוא דיבר יידיש, תימנית, קצת פולנית, קצת רוסית, עברית. אנגלית הוא ידע לכתוב על בוריה, אבל הוא לא ידע איך לדבר את זה, כי הוא למד בעל פה את המילון כדי לעבור את הבחינות ולהצטרף לדואר. ובגלל שהוא היה תלמיד חכם בישיבה, אז היה לו זיכרון פנומנלי. הוא פשוט למד את כל המילון בעל פה ועבר את המבחנים בכתב, אבל הוא לא ידע איך להגיד את המילים. באיזשהו שלב ההורים שלי נפגשו כאשר אימא שלי הייתה, הם נפגשו בארץ כמובן. אימא שלי למדה פה בהרצליה בגן ובבית ספר העממי, והלכה לסמינר הקיבוצים, או אולי זה סמינר, כן, סמינר הקיבוצים אני חושב, ללמוד להיות גננת. ושם הם נפגשו, לשניהם זו הייתה אהבה שנייה אחרי האהבה ראשונה מאוד נכזבת, ובעצם הם התחתנו ממש שנתיים לפני קום המדינה, בתל אביב, בירקון, ליד הירקון. עברו להרצליה, כי אימא שלי רצתה לפתוח פה גן, וזהו, וגרו פה בעצם בבית קטן סחור, עד שקנו את הדירה שבו אני גר, וזו הדירה שנבנתה בערך בשנות ה-60, קצת לפני, ב-62, משהו כזה, ואני קניתי אותה מהם, כאשר הם עברו לבית שיש בו מעלית. נולדתי בכפר סבא, אבל ליד הרצליה. עשיתי את הבית ספר עממי, השנתיים הראשונות באיזו שכונה, לא כל כך שכונה אקסקלוסיבית שנקראת שביב. זו הייתה שכונה של עולים חדשים, חצי מעברה, והלכתי לשם כי אימא שלי לא רצתה להשתמש בפרוטקציות זה, והיא שלחה אותי לשם, ואחרי זה התפנה מקום והסתדר לעבור לבית ספר ויצמן, שזה היה הבית ספר הגדול פה בזה. זה בית ספר שהוקם בעצם לפני המלחמה, ובחצר שלו יש מגדל מים מאוד גבוה, שאימא שלי הייתה נערה, ובתקופה שהיא הייתה בסמינר וכן הלאה, היא הייתה קשרית בהגנה, ומהגג הזה הם היו עם סמפורים ודגלים, ועם השמש, מה שנקרא הליוסקופ, עם ראי כזה שמנצצים עם השמש, ובלילה עם פנס מתקשרים בעצם בין היחידות של ההגנה. אתה זוכר משהו ממלחמת ששת הימים? הייתי בכיתה ח', בוודאי מילנוס כחול. אני זוכר את זה היטב, כי אנחנו בדרך כלל בכיתה ח', התלמידים של כיתה ח' יש להם כל מיני פריבילגיות, אחד מהם זה להיות הכהנים הגדולים במסע של הביקורים,
וכל הדבר הזה בוטל בגלל המלחמה, ואנחנו כל כך חיכינו והתאמנו בהרצליה. בוודאי, הגדולה, בבית ספר, והילדים של כיתה ח' היו צריכים ללבוש סדינים וכתרים מהדס ולשיר ולהגיד, וזה בוטל. מאוד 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 הצטערנו, כי התכוננו כל השנה, וכל שנה ראינו את הילדים הגדולים של הכיתה ח' עושים את זה. במקום זה, מה שעשינו זה, חילקנו דואר, חילקו אותנו לזוגות לחלק את הדואר, מילאנו שקי חול כדי למגן את הקומות הראשונות של הבית ספר, אז מיגנו גם מין מקלטים מאולתרים פה מתחת לבית, עזרנו לצבוע את המכוניות בכחול, את הפנסים. איך לציין שכל האדמה פה באזור היא חול, היא חמרה. זה חמרה, כן. לא היה בעיה של למצוא חול ולבצבץ את המכוניות. היה אז גיוס מלא של כל הגברים כמובן. אחי הבינוני היה אז בסדיר, בחיל חימוש. הוא היה בחוליה טכנית שהייתה צמודה לגדוד של גורדיש, שפרצה לסיני ועברה את הג'ירדי ואת חאן יונס ואת כל הזה, מלחמות גדולות ודי קשות. אחי הבכור, בדיוק אז הוא נסע ללמוד בארצות הברית ולא הספיק לחזור למלחמה. בן דודי כן חזר למלחמה ונהרג בכניסה לירושלים העתיקה. הייתה פה הרגשה של יד סוף העולם. אתה זוכר למשל את הפעם הראשונה שנסעתם לכותל? כן, אני ודאי זוכר את זה, אבל אני זוכר לפני זה שאימא שלי הייתה הם התכוננו לזה שהחיל האוויר המצרי יתקוף בהרצליה והצטרכו לקבור מעל 5,000 איש, והכינו תעלות שיהיו לקברי אחים. כן, והכינו את הבתי ספר בתור בתי חולים שדה, והכינו מים ומאגרי מזון, והכינו שדרת פיקוד שתנהל את הפילוי. פסח זה היה פינוי, סעד וחללים. שזה למשל במלחמת שהיה קצת את הבעיות בצפון, אז ראינו איך שזה כשל, ואנשים ברחו ואף אחד לא תפקד. אז היה הרגשה מאוד מאוד קשה. אני זוכר כמובן את האזעקה הראשונה, ואותנו מצטופפים במקלט פה למטה ומאוד מוטרדים. ביום השני של מלחמת ששת הימים ירד מהבית שלו, שיצא לחופש, בכיר בחיל האוויר, שגר אותנו, ראה אותנו במקלט ואמר לנו, חבר'ה, אל תדאגו, הכל בסדר, ניצחנו אותם. זאת אומרת, לפני שכולם ידעו. זה היה לפני שכולם ידעו, כי היה ערפל הקרב המפורסם, שלא סיפרו מה קורה. זה לקח הרבה מאוד זמן עד שהבנו שהאח שלי כבר הגיע לתעלה כמעט. וזהו, ומיד אחרי זה כמובן נסענו לקנות עטים נובעים בעיר העתיקה, ולאכול, לשתות תמרינדי, ולבקר בכותל, ונסענו לסיני, ונסענו לראות את בית הממשל בקונטרה, ואת כל הדברים היפים.
אוקיי, אז אני הייתי בנוער עובד, קשור בצורה מסוימת למפאי בוא נגיד לסוציאליזם הליברלי. לא במובן הכל כך כלכלי של קיבוץ וקומוניזם, אלא יותר הרצון לשלום ואחוות עמים ולגשר על פערים חברתיים, ואכן הנוער העובד היה הנוער העובד והלומד, והיו אצלנו חבר'ה שהיו מהרצליה פיתוח ומהשכונות ומכל הזה, והיינו מאוד ציונים, רצינו לצאת ומה שנקרא להגשים, לעלות ולהקים קיבוץ ולהפריח את השממה. התגייסנו לנחל, הבנים, הבנות. יולי 71, בסוף התיכון. התגייסת לנחל כחייל נחל. במגמה של ללכת לגרעין? במגמה של ללכת לגרעין. זאת אומרת, מחנה 80? מחנה 80, 4 חודשים, אחרי זה מה שנקרא אימון מתקדם, שזה היה מקלעים כבדים, מרגמות 52 מילימטר, מרגמות 80... 55? לא, זה היה עדיין אימון כלל של כלל הנחל, שנעשה בבסיס החדש בכרמיאל, ומשם שלחו אותנו למה שנקרא מחלקת משק. מחלקת משק שלנו הייתה באפיקים, מחלקת משק, הצטרפנו לבנות, גרנו בצריפים שקיבוץ אפיקים סיפק לנו. היינו ביום עובדים וכותבים ועושים עבודות עבור המשק, במטרה ללמוד מה זה אומר להיות קיבוצניק. ובלילות היינו עושים מערבים וסיורים לאורך הירדן. התקופה הייתה לא תקופה טובה. היה חדירות מירדן לאורך הירדן, בית שאן, לפעמים מרגמות. אבל הייתה כבר הפסקת אש. כן, אבל זה כבר הייתה הפסקת אש בסיני. לא, גם בירדן. היה, אבל היו המחבלים. המחבלים המשיכו לחדור. היה מערבי דגנים, אם אתה זוכר את הדבר הזה, שזה ג'יפ עם מכשיר לראיית לילה ומאגים. היו סיורים לסיורי טשטוש, פתיחת קו, היה ליווי של חקלאים שהולכים לפתוח שיבר ליד הירדן, אז היו מלווים אותו עם חבלנים, עם גששים בדואים, והאמת, לי זה היה, בוא נגיד, השבר הראשון עם התנועה הקיבוצית, נולד לי שם בקלט אפיקים, כי קיבוץ אפיקים כל יום בבוקר היה מגיעים אוטובוסים של פועלים מטבריה, בשכר מינימום, שאסור להם להיכנס לחדר אוכל, אסור להם ללכת לבריכה, אסור להם לשבת על המדשאות, הם סגורים אל תוך קלט אפיקים, וזה לא נראה לי הכי סוציאליסטי בעולם. הקיבוץ אפיקים לא גמל לנו חסדים יותר מדי, על כל דבר שהוא נתן לנו, הוא ביקש החזרים מהצבא, או איך זה נקרא, מהגרעין, דרך המזכירות, הגרעין, דרך האיחוד, הקיבוצים. השלב הבא היה שסיימנו את העסק הזה, ועלינו והזרחנו את אפיק. זה היה מתי? זה היה אני מתאר לעצמי ב-72, בסוף 72. אנחנו היינו חיילים, נכון, אבל היה נחל גולן, שזאת הייתה האחזות, והיא ישבה ממש על הרוקד, ישבה על הגדרות. ואז החליטו שאת הקיבוץ אי אפשר לבנות על הגדרות, כי זה לא מקום, ואת הקיבוץ יבנו כקיבוץ, ואנחנו לא נהיה כמו במעמד של האחזות,
אלא נהיה במעמד של קיבוץ, עם מזכירות קיבוץ, במקום מפקד היאחזות שהוא חייל, ואנחנו נהיה במסגרת שלט, שזה שירות ללא תשלום, זאת אומרת, לא נהיה במדים, לא נעשה פעילויות צבאיות, למרות שכולנו היה לנו נשק למצב חירום, למקרה של הקפאה. היינו כיתת כוננות, היינו כיתת כוננות להגנה על הקיבוץ במקרה של התקפה, אבל שאר החיים היו חיים אזרחיים עם אספת הקיבוץ וכל מה שצריך, ובאמת הייתה עלינו התקפה אחת של מחבלים שנעדפה על גדרות הקיבוץ על ידי חבר'ה של גולני וקצת החבר'ה שלנו באיזה רתק. זה קצת עוד נמשך, כי אחרי זה שלחו אותנו למה שנקרא הסבה מקצועית. הסבה מקצועית התחילה בתחילת 73, משהו כזה. זה היה איזה 3 חודשים. אני עשיתי הסבה לשריון, בג'וליס ואחרי זה בצאלים, כמו עם השריונרים. שוט קל, כן. שוט קל, הייתי תותחן בשוט קל. היינו בעצם, זהו, שלא, אנחנו בנחל. הרעיון היה שאנחנו אחרי זה חוזרים חזרה לקיבוץ שלנו, מהסבה מקצועית ומגדוד 50 שעושים צנחנים, ושנצא שנגמור את השירות, שנגמור את החלק הזה של הקיבוץ, ונהיה במילואים, אז נהיה בחטיבה 7 במילואים. היה כדבר כזה. אבל באמת היינו במוצבת חירום לחטיבה 7 זו. צמ"פ עשיתי במחנה נתן. שלחו אותנו חזרה לקיבוץ, ואז יצאנו למה שנקרא החזקת קו, או מה שנקרא פעילות מבצעית. קודים מסוימים, שהיו הולכים להחזיק קו. אז היו חבר'ה שהלכו להחזיק קו באזור רמת הגולן, בעצם בהר דוב, היה את אזור הר דוב, החזיקו נחלאים, ואותנו הורידו לגזרה הדרומית של התעלה, שזה מוצבים בעצם המזח ומוצבי מפצח, שמפצח היה נקרא עד אז אתונה, אבל אז הוא נקרא מפצח. היו גם כמה נחלאים במה שנקרא אבו רודס. היה עוד איזה כמה מוצבים קטנים, היה איזה תותחים בכניסה מול סואץ, היה איזה מוצב קטן, גם בו היו נחלאים. אבל הנחלאים בעצם היו ערב רב שלקחו מכל האחזות ושלט, לקחו איזה 5-6, עשו מהם פלוגה, שהמפקד הפלוגה ישב במזח, ארדינס, שלמה ארדינס, בדיוק. הוא היה מפקד הפלוגה שלך? הוא היה מפקד הפלוגה, והמוצב, ושם היו, זה היה המוצב הגדול ביותר, גם המוגן ביותר מבחינה טופולוגית, ובמרחק של כמה קילומטר ממנו, צפונה, היו מפצח ג', ב' וא', במרוחקים כמה קילומטרים אחד בשני. מפצח ג' היה מוצב האם, בו ישבה המחלקה, ומפקד המחלקה היה רפי אלדן, שהוא היה המפקד הישיר שלי, קצין, ממם, והוא היה הת"פ של המ"פ של ארדינס, ושם היו בערך כ-30 חיילים, בזמן המלחמה היו 30 חיילים, היינו קצת פחות, כי במלחמה היו אצלם עוד כמה חיילים שהגיעו בדרך לא דרך
לתקן את זה. בכל אופן, הגענו בערך חודש לפני המלחמה. למוצב. למוצב. הגענו למוצב והתחלנו שגרת מוצב. שגרת מוצב, יש שומרים ביום, שומרים בלילה, יש אחד על המגדל, היה מגדל מתכת גבוה, גובה של איזה, אני מתאר לעצמי 7 או 8 קומות, לא יודע. מקביל לקופים מהצד השני. מקביל לקופים, עם משקפת גדולה, 20-120, זה כזה הגדול, וכמובן טלפון למטה וזה, ומחברת, והתחלנו לכתוב. יומן אירועים. יומן אירועים, כן. חקלאי עם 3 עיזים, הלך מפה לשם, עשה פיפי ליד העץ וחזר. וזה ככה היה בערך בשבוע הראשון של הזה, אבל תוך כמה ימים אחרי שהגענו שם, התחילה התעצמות. דבר ראשון, הם האיצו את הבנייה של הרמפות, הם התחילו לבנות דברים שנראו כמו פירמידות, הם התחילו להעלות, להגביה את הרמפות שמצד השני, כדי שהטנקים שלהם שעומדים בצד השני, יוכלו לראות אל תוך המוצב. הטנקים הגיעו כאשר הרמפות נגמרו 5 ימים לפני המלחמה, אולי שבוע לפני המלחמה, התחילו להגיע טנקים. אחרי זה התחילו להגיע ערימות תחמושת, אחרי זה התחילו להגיע, קודמו טילי קרקע אוויר. התחילו... עכשיו, אתם דיווחתם. ואני אגיד לך, הדיווח בשלב הזה היה כזה שהטלפון יורד למבצעים, לחמה, לבונקר של למטה, במפצח. ממפצח הוא הולך למיתלה. במיתלה ישבו האוגדה, שזה הייתה, סליחה, לא אוגדה, חטיבה 14. והם קיבלו את הדיווחים. במקביל היה לנו גם קו אל פיקוד הנחל. ואנחנו דיווחנו על הדברים האלה לפיקוד הנחל. וזה היה מגיע לאמן, לקמן של חטיבה 14, והוא היה אומר, אמן אמר שזה רק, זה תרגול, זה תרגיל, זה תחריר, זה. היה דף, שאני לא זוכר את כולו, שהיה עליו מה שנקרא סימנים מעידים. אם אתה רואה את זה, תרים את הטלפון ותתחיל לצעוק מלחמה עוד יום. בנחל אף אחד לא קורא לשני בשמו, כולם שמי כינויים. אז היה לנו בחור בשם קוקוס. קוקוס היו לו עיניים טובות, וקוקוס היה מאוד, הוא היה עולה למעלה, ותוך שנייה מתחיל להגיד, אני רואה טנקים הולכים לשם, הטנקים מסתווים, תותחים פה, ליד המחפורת הזאת מכינים תחמושת, מוציאים תחמושת מהארגזים ומסדרים אותה בשלשות, מתחילים להוציא, לחפור, מוקשים ולפנות ירידות אל המים. כשזה הגיע לאוגדה, וזה כנראה דווח לזעירה איפשהו, הגיעו פתאום 2 קציני אמן שלא קשורים לאף אחד, שהם קשורים לאמן, אמרו, אף נחלאי יותר לא עולה למעלה. קוקוס, אתה לא למעלה. עכשיו, אמן לוקח על עצמו את התצפיות, ומדווח ישירות לאום חשיבה, לדבלה, לזה, לאמן. ולא מדווחים יותר לפיקוד הנחל ולפיקוד הדרום. האם אתה הבנת למה זה קרה? את הדעות שלי אני לא יכול להגיד, כי הם יהיו כמעט על גבול הדיבה.
כי... אבל אתה לא היחידי. אני לא היחידי, אבל מה שברור לי זה שנעשה מאמץ נחוש. להוריד את הלהבות. למנוע מפיקוד דרום להבין שהולכת להיות מלחמה. ואכן פיקוד דרום לא הבין שהולכת להיות מלחמה, ולא קיבלנו שום התראה על המלחמה, עד דקות לפני שעברו המטוסים, ברמות שגורדיש אמר, אני חושב למי זה היה, למנדלר, אני חושב שכדאי לקדם את הטנקים, כי עוד מעט תהיה מלחמה, אז אומר יופי, הם בדיוק ירדו על המטוסים, אז כן, התחילה כבר המלחמה. אבל זה הרמה. לעומת זאת ברמה, ואני יודע את זה מעדות אישית של החברים שלי שנשארו ברמה, הם פינו את הבנות מקיבוץ אפיק בערב יום כיפור, זאת אומרת, בערב של לפני. בסיני לא היו אזרחים, אז... בסיני לא היו אזרחים, אבל בסיני, ברמה, הביאו את חטיבה 7, פינו את החבר שלי שהתפקיד שלו היה, הוא היה כפלמד, הוא היה בנחל, שלחו אותו למוצב החרמון להקים שם עמדות של לא בזוקה, עמדות מרגמה. והמפקד שלו אמר לו, להם, לקבוצה הזאת, אין לכם מה לעשות, אתם לא לוחמים, אתם לא שייכים לזה, אתם במקום כל הולכים לעבוד ביום כיפור לעשות את זה, תרדו למטה ותשבו בגשר בנות יעקב. ונראה מה יקרה איתכם. ככה הם ניצלו. וככה הם ניצלו, והפקודה הבאה שהם קיבלו מהמפקד שלהם זה, תמקשו את גשר בנות יעקב ותהיו מוכנים, כי הם הנדסה, ותהיו מוכנים לפוצץ אותו אם תראו טנקים שנוסעים עם הקנה כלפי מטה. הייתה כוננות ביום חמישי, שבה ביטלו כמה יציאות, ואמרו שאולי ביום שישי חזרנו לשגרה, הטבח שלנו יצא לבחינות לאוניברסיטה, זה רק בנחל קורה. בתצפית התחלפו שני קציני האמן, ששניהם נפלו בשבי, כל פעם אחד, כי אחד צריך לישון, אי אפשר כל היום וכל הלילה. הם התחלפו. אבל לא היה נחלאי יותר מיום שישי, יום רגיל במוצב מפצח. קמים בבוקר, מסדר בוקר, עולים על זחלם ופותחים את הציר לכיוון צפון עד האגם המר. בדרך עוברים את מפצח ב' ואת מפצח א'. זה מין, הזחלם נוסע, לפניו הולכים גשש, ררנטיסט ומקלעוניסט בחוד, ואני המקלעוניסט. אני המקלעוניסט כי ביום כיפור בבוקר זה שתמיד המקלעון הוא אמר, כל פעם מחליפים את זה שעם הררנט ואת זה שזה, והגשש הוא גשש, ואני תמיד צריך ללכת, כי רק אני יש לי מקלעון וצריך להיות מקלעון. אמרתי, אתה יודע מה? תן לי את המקלעון, אני אקח. לקחתי את המקלעון שלו ופתחנו את הציר, הלכנו עד האגם המר, בדרך חזרה 3 נשארים במפצח א', זה אני, דני סוויסה, שהוא רבת, אני הייתי טוראי, רבת דני סוויסה, לוחם, כפלמד, וסמל ממקף, סמל אורי פריד, שהוא היה באחוזי נחל. שנקרא אחוזי זה, הנחל מפריש אנשים להיות זה, והם נורא מסכנים, כי הם הולכים להיות כל הזמן בצבא, בלי להיות בקיבוץ עם הבנות והמתנדבות. אז משאירים אותנו שמה, והם משאירים עוד 3 במפצח ב', והשאר חוזרים, הזחלם נשאר במוצב, ואם הכל בסדר, אז בערב עושים טשטוש. הזחלם נוסע וחוזרים כולם וגוררים רשת, איך זה נקרא, טלטליות בשביל טשטוש על כביש. אבל אמרו, אם הולך להיות יום קרב, וכיוון שאתם 3 בעמדה שהיא בגודל של
מה אני אגיד לך, מין בגודל של ג'קוזי קצת יותר עמוק, שיש בתוכו מאג, שמכוון בתור לירות לשמיים נגד מטוסים, ויש עוזי, יש את הארנט שלי, יש עוד בחור עם FN, הסוויסה עם FN, וכל אחד עם התחמושת האישית שלו, ריבונים, אין שם כלום, אין בונקר שאפשר להתחבא. יש מה שנקרא שפניה. שפניה זה מין דבר שהוא נראה כמו, תחשבו על קופסה של מקרר, ששמו אותו על הצד, וכיסו אותו בשקי חול. ושם בורחים, כי את הבונקרים סתמו כדי שמצרים לא יוכלו, כיוון שהדבר הזה הוא ברק בלילה, כמו שאמרנו, הוא נמצאים בו 3 חבר'ה ביום, ובלילה הם נטפנים. אז פחדו שהתחבאו בתוך הבונקר חיילים מצרים. אז, והיה כמובן הטקס שהיינו צריכים לעשות כאילו אנחנו הולכים לבונקר ויוצאים ממנו ומנערים את הסמיכות שכאילו ישנו שם, ואז צריכים פעם לצאת עם חולצה ופעם בלי חולצה, שיחשבו שאנחנו הרבה חבר'ה בתוך הדבר הזה. מה שלא כל כך עזר, כי ביום שבת בבוקר שקמנו והסתכלנו, היה לנו מין מגדל קטן מעץ, בערך של גובה של 2.5 מטר, מקרשים, קרשי בניין, עליו מין פלטפורמה קטנה כזאת, עם איזה גג קטן, ששם ישבנו, אבל משקפת כזה. ביום שבת בבוקר, המצרים מהצד השני, מקפלים רשתות הסוואה, אנחנו מתקשרים, הם זה, והם עושים לנו, אתם 3, אנחנו נהרוג אתכם. וסימנו לכם המצרים? הם עשו לנו סימנים של 3, אנחנו יודעים שאתם 3, אנחנו נהרוג אתכם. האם לימים סיפרת את זה בתחקירים? לא, אותי אף פעם לא, לי לא נעשה שום תחקיר, אבל אנחנו לא כל כך מבינים את הסימונים האלה. ואז בערך ב1:55, טלפון מצלצל, ורפי אלדן אומר לנו, חבר'ה, תשימו קסדות, תשימו שכפצים, הולכת להיות אולי הפגזה, ולפי התרגולת אנחנו תהיו מוכנים, תארזו את הדברים, כי אנחנו מגיעים, מנות קרב וזה, תארזו את הכל, הולכים לפנות אתכם מהמוצב. זה יום קרב, ואנחנו חוזרים למוצב הראשי, כי לא משאירים 3 חיילים בתצפית, שגם לא ביום קרב. דרך אגב, בהתשה היו חדירות של חוליות, ופחדו שתפסו שבויים, שיכבשו כזה מן מוצב, לא רצו. כשהוא גומר את הדבר הזה, את הסיפור הזה, מתחילה ההפגזה. נכון, עוברים מטוסים, אבל יחד עם המטוסים מתחילה ההפגזה. איך שעוברים המטוסים, אני מסתכל עליהם, ואני קצת ידעתי איך נראים מטוסים, וכולם כמובן אמרו, המטוסים שלנו. אמרתי, זה לא מטוסים שלנו, א', כי הם לא נראים כמו מטוסים שלנו, ב', הם עם פצצות. אז אם הם היו באים, הם לא באים מהתעלה, הם הפצצות, הם היו זורקים את זה שמה. הם היו צריכים לחזור נקיים. ואז התחילה המלחמה. זאת אומרת, זה היה ברור. התחלנו לראות פיצוצים בהכל. כל הקו התרומם. העבודה שלנו לא נפגעה פגיעה ישירה, אבל היא נפגעה הרבה מאוד מרסיסים. אנחנו נכנסנו לבפנים, וכל הזמן הרסיסים עשו חורים בעסקי חול, והחול ככה הלך ונשפך, וכל הזמן אני הסתכלתי ואמרתי, כמה חול עוד נשאר לנו? הטלפון נעלם, זאת אומרת, הפסיק לעבוד, כנראה או שהכבל נקרע מההפגזה, או שחוליה מצרית חתכה את הכבלים, כנראה חוליות מצריות היו כבר מהלילה, מיום שישי בלילה.
וחתכו את הכבלים. על הרשת הקשר היה דבר שנקרא יבייבן, זה מין התרעת מטוסים, אז כמובן מישהו הפעיל אותה, והיא חסמה את כל הרשת. שניסינו להעביר לערוצים משניים, היה עליהם רק או כללות בערבית או צפצופים. הסמל שלנו כל 2 דקות יוצא מהשפניה, מרים את הראש, מסתכל מסביב ונכנס בפנים ואומר, מטוסים פוגעים במיתלה, מתקיפים את המחנה של הטנקים. אורי, כנס, תשב, יש הפגזה בחוץ, תכף אתה תגיד לי שיש סירות על המים. ואז הוא יוצא, והוא חוזר, והוא אומר, יש ספינות על המים. ואני בטוח שהוא מטורף. אבל אני רואה אותו לוקח את המאג מעמדת הנ"מ, שם את העוזי בצד, ומתחיל לראות עם המאג לכיוון התעלה. אז הבנתי שהמצב חמור. ואז בעצם התחלנו לראות, המאג, הייתה בו, המאג חטף כדור שפירק אותו. המגדל שאמרתי מהעץ נפל על העוזי של אורי. אני ודני פחות או יותר גמרנו את התחמושת שלנו, ואנחנו עומדים, אורי מנסה לחפש את העוזי שלו, אולי הוא ימצא אותו בין השברים של העצים, ואנחנו עומדים עם הנשק בלי תחמושת, ואני עוד חושב על זה שיש לי בעצם 2 רימונים בחגור, ואולי צריך להתארגן להיות כמו הל"ה, זורק את הרימונים ואחר כך את האבנים, כמו שסיפרו לנו באגדות. אבל אורי החליט אחרת, וברגע שלא היה לנו איך לראות חזרה, ובעצם באותו זמן חיילים מצרים היו על הגדרות, על התעלה, זאת אומרת, במרחק כמו אליך, בעצם כמעט במצב שהם קופצים אל תוך היה מין תעלת קישור קשר כזאת סביב העמדה. כמו שמלחמת העולם השנייה, אתה יודע, תעלה, שקי חול. הם התחילו כבר לטהר את התצפית הזאת, כאשר אנחנו פשוט ברחנו. תפסנו רגליים. ברחתם לאן? ולהתרחק מהתעלה כמה שיותר. מה, נטשתם את נטשנו את הדבר הזה, שבו בעצם לא היה כלום. נשאר בו את המכשיר קשר, לא סחבנו. 3 אנשים? 3 אנשים, לבד, הנשק האישי שלי ושכפ"ץ, את הקסדה נאלצתי להעיף, כי היינו צריכים לרוץ ממש מהר. כי ברגע שהם ראו שאנחנו לא שם, הם התחילו לראות בנו. עכשיו, יש מה שנקרא כביש התעלה. זה כביש התעלה עובר בערך כקילומטר מהמים, ויש סוללה שגובהה בערך איזה מטר ומשהו, שג'יפ יכול לעבור ויהיה קשה לפגוע בו, שהוא יכול להתחבא מאחורי הדבר הזה. אז הדבר הראשון שעשינו זה לרוץ ולעבור את הסוללה הזאת. עד שהם גמרו לכבוש את הדבר הזה, את התצפית הזאת, שהיא לא יותר גדולה מהבית הזה, זה כלום, זה מין קצת תעלה ועמדת נ"מ ועמדה לכיוון המים, והמרחק בינינו לבין המצרים היה בערך כ-400 מטר. הם ירו בנו בקלצ'ניקובים, וזה שרק סביב הזה, וזה העיף חול ליד הרגליים, וזה היה מפחיד, אבל זה לא כל כך היה יעיל. ברגע שעברנו את התעלה, את הסוללה, אז חשבנו מה לעשות, ואמרנו בואו נתרחק עוד קצת מהתעלה, כי הם התחילו גם כן להתקדם לכיוון הסוללה ולתפוס. בעצם התוכנית שלהם הייתה לתפוס את 10 קילומטרים הראשונים, זה הרי התברר יותר מאוחר שהם תפסו את 10 קילומטרים הראשונים. ואז
התחילו להגיע הטנקים של גדוד 52, של חטיבה 14, גדוד 52, פטונים של סקל. הם מנסים להגיע אל העמדות שלהם, עמדות טנקים שחולשות על השטח הפתוח ועל השטח הפתוח שבין העמדות שלהם, שהם בערך 3 קילומטר מהתעלה, אל הסוללה ואל מעבר לסוללה. בינתיים ההפגזה ממשיכה ויפים גם טילים, ומתחילים החי"ר המצרי שכבר עבר את הסוללה, מתחיל להציב את הטילי סגר שלו ולירות על הטנקים. והטנקיסטים בטוחים שאנחנו חוד החנית של המצרים. הם חשבו שאתם מצרים? כן, ואנחנו באש צולבת, מקלעים של הטנקים, מטווחים של בערך קילומטר, ומטווח של בערך קילומטר מאחורינו, מתקדמים המצרים ויורים בקלצ'ניקובים. יש לי את העדות גם של התותחן של אחד הטנקים, וגם של המפקד שלו. בשלב מסוים שאנחנו התקדמנו מספיק קרוב וראו שיורים עלינו במקלעים ואנחנו עושים פזצתות ורצים בזיגזגים דרך הדיונות ועולים ויורדים. והיינו כל הזמן חייבים להתקדם לכיוון הטנקים כי מאחורינו התקדמו החי"ר המצרי. באיזה שלב נמאס לו למפקד הזה והוא נתן לפקידה לתותחן שלו לראות בנו מאיך. והוא מסתכל, הוא אומר לו, נראה לי שאיזה חבר'ה ישראלים, א', אין להם טילים ביד, הם לא עם הטילים. זה אתה יודע בדיעבד? בדיעבד מהסיפור, מלדבר בטלפון ולקרוא את העדויות של אותו מתק. ואז המתק אומר לו, אמרתי לך לראות, הוא אומר לו, תסתכל במשקפת, כי המשקפת של התותחן היא טובה, היא משקפת של הכוונת. ואז המפקד יורד למשקפת שלו, וצועק בקשר חדה לאש, כולם, לא לראות להם מעל הראש, אל אלה שאחריהם, זה 3 שלנו. והוא זיהה את המקלעון, כי המקלעון, היה מקלעון FN, יש לו ידית כזאת למעלה, והיה לו דורגלים, ואת הדורגלים היינו צריכים לשים עליהם יוטה. וגם נפנפנו, הורדנו חולצה ונפנפנו. לא היה לנו משהו לבן כי היה חם, אז לא היה לנו גופיות. ואז הגענו אל הטנקים האלה. שימו אותם בסל צריח. והם אמרו, בשום אופן לא, יורים עלינו. אנחנו בהפגזות סוגרים מדפים, אין לנו מקום בפנים ל3, ואין לכם, תלכו מפה. יש כביש שחוצה את המיתלה, ומגיע אל המפצח ג', אל המפצח הגדול. זאת אומרת, אנחנו היינו כרגע בערך 5 קילומטר מהתעלה, ובערך, נגיד, 7 קילומטר צפונה למפצח ג'. והייתם צריכים להגיע אז אמרנו, אוקיי, נלך. בינתיים, ראינו מרחוק את הטנקים האחרים של שאר הפלוגות, של פלוגה א', אני חושב, שבאה לעזור למפצח הראשי ולכיוון יותר, הגזרה יותר דרומית, לאזור המזח. עכשיו, לא היינו בטוחים שהם כולם מסונכרנים ושלא יראו עלינו. שהוא אמר ברשת הכללית, או שהוא רק אמר ברשת של הפלוגה הזאת. אז פחדנו מאוד מהטנקים האלה, והחלטנו לעשות את הדרך חזרה אל המוצב, דרך שדה מוקשים שידענו שהוא מוקשים נגד טנקים. אבל לא היינו בטוחים שזה מוקשים רק נגד טנקים, כי לפעמים שמים בין המוקשים נגד טנקים גם מוקשים נגד אדם. אז הסתדרנו בשלשה עם רווח מספיק גדול של איזה 10 קילומטר אחד מהשני, שאם הראשון יעוף אז השאר יהיו זה, והשתדלנו ללכת אחד על הצעדים של השני.
וכל איזה 100 מטר התחלפנו מי יהיה הראשון שהוא בעצם ידרוך על המוקש אם יהיה. זאת אומרת, ראינו בדרך את הטנקים הישראלים חוטפים ונדלקים, טנקים שרצינו אמרנו, טוב, בואו אולי נלך לטנקים האלה, לפני שהספקנו להגיע אותם, הם נדלקו. זה היה פטונים שנדלקים ונשרפים. בקיצור, מה שאתה מתאר זה מסע הישרדות של 3 חבר'ה, שעברתם את מוראות המלחמה בצורה שאי אפשר לתאר. נכון. תגיד עוד פעם את 2 החבר'ה האחרים שאני איתך. דני סוויסה ורבת, דני סוויסה שהוא היה בנחלאי. באיזה מקום בארץ? לפי דעתי איפשהו מאשדוד. והשני? והשני אורי פריד. יש דבר שנקרא האשמה של השורדים. כל הפלוגה שלנו נפלה בשבי. חלקה נהרגה, אף אחד. אנחנו, מכל החבר'ה שהיו בפלוגה של הארדינסט, אוקיי? היה הטבח אחד שנסע לחופש ושלושתנו. כל השאר נפלו בשבי או נהרגו. שמה שנייה שהיא נפלה בעיקר על הכתפיים של אורי, זה שבעצם הוא נסוג ללא פקודת נסיגה. אף אחד מהממונים לא נתן לנו להרגיש שום דבר, למעט המפקד שאורי סוויסה הצטרף אליו, אחרי שנגמר כל הבלגן הגדול של היום הראשון והשני, ביום השלישי הוא הצטרף ליחידה אחרת, ליחידה של הנדסה, ושם הקצין אמר לו, טוב מאוד שעזבת, אם היית נשאר שם בלי תחמושת, בלי נשק, עם 2 רימונים, היית זורק את 2 הרימונים, ואחרי הם מקצרים אותך, כי היו 10 על הגדרות, מה אתה חושב שהיית עושה? וככה, יש לי עוד חייל, תעשה מה שצריך, אנחנו נותנים סיוע לזה, וטוב עשית. אנחנו לא קיבלנו את ההערה הזאת, רק אחרי זה מהמשפחה, ומהחברה, ומהפסיכולוג שעלה לי, שהסבירו לי שזה טוב היה שעשיתי, ולא הייתי צריך להישאר שם, למות כמו בלמד ה'. ומהסיבה הזאת אורי, שהתחתן עם, לא סתם חברה, עם שכנה שלמדה איתי מהגן, והייתה חברת גרעין שלי, הוא התחתן איתה, והוא לא רצה לדבר איתי, ולא הזמין אותי לחתונה שלו, ולא רצה שאני אבוא לראות אותו, עד, לפי דעתי, בשנת ה-30 למלחמה, זאת אומרת, לפני 20 שנה, שהוא פתאום ירד לו הסימון ואמר, אני רוצה שתספר לי מה היה שם, כי הזיכרון שלי, הכל נמחק לי. כי אחרי שעברנו את השדה מוקשים, וראינו שהטנקים נשרפים, והתאגד לא איפה שהוא צריך להיות, ניסינו לחזור למוצב הראשי שלנו, מוצב האם. וכמובן שגם שם לא זיהו אותנו, וחבר גרעין שלי, שישב בעמדה שהיא בשער, שפונה לכיוון להרחק מהתעלה, סיפר לי אחר כך שהוא בזבז עליי את כל התחמושת שהייתה לו, ועל שלושתנו, ולא הצליח לפגוע בנו. עכשיו, אנחנו לא ידענו שבזמן שאנחנו היינו בבלגן, הייתה עליהם התקפה של חיל רגלים. על מי? על המוצב הראשי. והם ירו והרגו את רובם והשאר ברחו. הוא אומר, אחרי שברחו כולם, פתאום הגיעו איזה 3 חבר'ה מהקומנדו המצרי, אנחנו לא יודעים, הם מתקרבים, הם עושים זוחלים ימינה, זוחלים שמאלה, נעלמים, עולים מאחורי ימין, אז אני אומר, אוקיי, הם הולכים ימינה, אני מחכה להם עם המקלע מצד ימין, אז הם עולים לי בשמאל ונעלמים מאחורי איזה דיונה אחרת, ועד שהם הגיעו ממש כמעט קרוב למוצב, ואז הם הסתובבו וברחו, ולא הצלחנו לפגוע באף אחד מהם. אבל לא טוב שלא פגעת, זה הייתי אני. אמרנו, מה נעשה? ואני אמרתי, חבר'ה, אני זוכר את המפה. מפה יש כביש שהולך עד המיתלה. הוא בערך של 30 קילומטר. אנחנו נלך כל הלילה
נגיע קרוב למיתלה, כי אם נגיע בלילה, יהרגו אותנו. אבל ביום, אם נגיע עם ידיים מורמות וננפנף, יש לנו סיכוי, בוא נלך למיתלה. ועלינו על הכביש הזה, והתחלנו ללכת, הליכה, של חיילים, לכיוון המיתלה. ואז מכיוון המיתלה מגיעות 5 זלדות. החבר'ה שלי נבלים, וקופצים לאיזה תעלה שבעומק של 30 סנטימטר לצד הדרך. ואני עושה חשבון, הם גבוהים, הם יראו אותנו שאנחנו בתוך התעלה, הם יהרגו אותנו. אז אני יוצא מאמצע הכביש, מחזיק את המקלעון ביד שמאל, עם הקנה אחורה לכיוון המצרי, ועם היד אני עושה להם של טרמפים, שזה יהיה ברור. והם עוצרים 5 האלה, ואנחנו קופצים אחד לכל אחד. יורה הערב, יש פחות מלחמה. הטנקים מתחילים לסגת ולנסות לתפוס עמדות שאפשר לשבת בהם בלילה. לנו היו פצועים. בזלדה שלי היה, הזלדה שלי הייתה זלדת החובש. חובש שמו יגאל אמסטר, עמד למעלה וירה בנשק האישי, בעוזי שלו. אני, בגלל שלא היה לי תחמושת שלי וגם לא היה להם תחמושת בשבילי, אז ישבתי למטה ופתחתי קופסאות תחמושת להעביר להם, כי מכל מיני סיבות התחמושת שלהם, גם כן, הם לא ידעו שהם יוצאים למלחמה, אז התחמושת הייתה ארוזה, זה קופסה מעץ, שבתוך קופסה מעץ יש 2 קופסאות מברזל, והכל עם הפלומבות האלה. את הפלומבות האלה פתחתי בלילה שחזרתי קצת לעצמי, ראיתי שהידיים שלי הן נראות כמו המבורגר שרק עכשיו יצא מהבשר טחון. פצעים פתוחים, אמנם מאוד שטוחים, כן? זה רק שריטות עמוקות ביד מהפתיחה של הדבר הזה. עכשיו, הקצב האש היה כזה אדיר, שהייתי מרים להם אחד אחרי השני את הארגזים, מחליפים קנים שהתחממו, ואז פתאום יגאל אמסטר חוטף כדור, שנכנס, בעצם הוא חוטף 2 כדורים, אחד ביד שמאל, והשני בבית השכי, ברווח שבין השכפץ לגוף, וזה יוצא לו במותן הנגדית. אני לא רואה את זה, כי זה מתחת לשכפץ. אני חובש לו את הפצע ביד, והמלחמה ממשיכה, ואז אני ככה אומר, זה לא מתקבל על הדעת שבן אדם שיש לו כדור כזה ביד, לא צורח מכאבים, משהו לא בסדר. חוטף נפטר, לפי דעתי בידיים, למרות ש... בידיים שלך? כן. לפי דעתי הוא נפטר בידיים שלי, למרות שאני לא חובש ולא רופא, אז אני לא קובע, אז המשך... אתה בעצם לא הכרת אותו? הכרתי אותו מעט מאוד, כי ביום... הוא היה איש שריון. הוא היה איש שריון, אבל ביום חמישי היה, לפני המלחמה, עשו תרגולת פינוי פצועים, ואני הייתי הפצוע. רצה הגורל שהוציאו אותי עם הזה, אל אותו אחד, ידעתי שיש לו חגור חובש, אבל לא ידעתי מה לעשות. זאת אומרת, אני לא יודע את עזרה ראשונה, אני יודע לחבוש, אבל אני... נסענו למיתלה עם חושך, הבאנו אותו עם חושך, עם שאר הפצועים למיתלה. המיתלה הייתה כמרקחה. התאגד ברח חזרה למיתלה, כאילו ששם הפגיזו. חיילים, במה שנקרא טריאז', אתה יודע מה זה טריאז'? טריאז' זה שעובר חובש ומחלק את הפצועים ל3 קטגוריות. כאלה שכבר אין מה לעשות להם, כאלה שלא חייבים לעשות להם, כי כמו ההוא עם כזה בתחת, עם הרסיס קטן בטוסיק,
וכאלה שצריך לעבוד עליהם. הוא היה באלה שאין מה לעשות בהם כנראה, והגיעו לטפל בו ולרשום אותו כחלל, את יגאל אמסטר, לאחר 12 בלילה, ולכן הוא מופיע ברשומות כמי שנפטר ביום ראשון ולא במוצאי שבת. לא שזה חשוב, אבל למשפחה שלו זה היה כן חשוב. יום ראשון היה די יום כזה שחיכו שהמצרים יתקיפו ונשארו בהגנה על המיתלה, ואחרי זה עשינו מה שעושים פלוגות ציור. העברנו תחמושת, לקחנו כוחות אל מקומות הכינוס שלהם וחזרה, הבאנו, הובלנו שיירות אספקה, עשינו תצפיות ארוכות. זה אומר שהזלדה נוסעת בערב ומתחבא באיזה מקום גבוה ללילה, ובבוקר תחת הסוואה צופה ונותנת ידיעות. אנחנו היינו התצפית שגילתה את הכוח של המצרי שניסה לאגוף את המיתלה ונתקע במה שנקרא ואדי מבעוק. ואנחנו הזעקנו את הכוח לוואדי מבעוק, ובתוך כדי המלחמה על ואדי מבעוק טיווחנו את הטנקים, כי ראינו את הצבא המצרי בתוך הוואדי עם הטנקים, והיינו אומרים להם, אוקיי, טנק מצרי עכשיו הולך לצאת 200 מטר מימין לטנק השרוף. אז הוא היה מחכה לו, וברגע שהוא היה יוצא לשם, הוא היה חוטף לפני שהם הבינו איך זה קרה. הם לא הבינו איך זה קרה שפתאום עולה טנק ויורה בהם. כי בדרך כלל פתאום טנק עולה, מסתכל, מזהה אותך ויורה בך. אבל אנחנו אמרנו להם מאיפה הולכים לצאת. וכך הקרב על ואדי מבעוק נגמר כמעט ללא אבדות. חטיבה 14 העבירה אותנו לחטיבה 141, וב-141 עברנו, אני חושב, איתם, עברנו את הגשר לצד השני. היינו, לפי דעתי, היינו הזלדה הראשונה שחלפה על פני קילומטר 101. אז הסתכלתי וראיתי כתוב אל קהירה 101. אז אני אומר, רגע, אנחנו פה. אוקיי, זו מפה שאני ציירתי, שמתארת את המסע שלנו מהמסע הבריחה, בוא נגיד. בכחול כמובן זה תעלת סואץ, ממול רמפות ענק שעליהם עומדים טנקים וטילים נגד טנקים מצריים שחולשים על כל האזור הזה. לקנה מידה הדבר הזה בערך 10 קילומטר. דרך הטשטוש היא ממש פחות או יותר באזור הזה. הדרך האפר שעליה דיברנו עם הסוללה היא הדבר הזה, שמחלק, מחבר את כל המוצבים במקביל לתעלה. זה הכביש שהולך אל המיתלה, המיתלה נמצאת בערך 30 קילומטר רחוק. לאורך הכביש הזה יש את המעוזים שבהם נמצאו הטנקים. עכשיו, זה המוצב הגדול, מפצח ג', בכמה קילומטר ממנו התצפית הקטנה שנקראת מפצח ב', שבו היו 3 חיילים. הם לא נמלטו, הם גם לא ירו על המצרים, הם פשוט התחבאו בתוך החור הזה שלהם ונפלו בשבי. פשוט נתפסו שמה. וזה המוצב מפצח א' שבו אנחנו היינו. לכל מפצח כזה יש מגדל תצפית קטן שגובהו 3 מטר מעץ, ומפצח ג' יש מגדל מתכת מאוד גדול, שעליו הסיפור עם התצפית הגדולה
קצינים של אמן. כשהתחילה המלחמה, באו סירות, ובעצם עברו על כל... הסירות עברו, יצאו לכל המקומות, אבל הם ירדו פחות או יותר משני הצדדים של האלה שהיו לידינו. הם היו משני צידי המוצבון הזה, שהוא עמדה, היו פה כאלה טלטליות, אנחנו חשבנו שיש בהם מוקשים, אבל לא ראינו אף מצרי שעלה על מוקש. כשהם הגיעו ועברו את הסוללה הזאת, שזה בעצם החול שחפרו את התעלה, אז היה שם ערימות של חול די גבוה, שזה אחר כך המצרים עם הזרנוקים, עשו פה חורים, אבל בשלב הזה הם פשוט מטפסים, ואנחנו בורחים את הכביש הקטן הזה, ומתחילים ללכת ולהתרחק מהתעלה. הטנקים של 52 שולחים קבוצה אחת לכיוון שלנו, וקבוצה אחת יותר לכיוון הזה להגן על המוצב הגדול, ויכול להיות שיש עוד כמה הולכים להגן על המוצבים שהם לא של הנחל, שהם לא בציור לכן, שנקראים ליטוף ובוצר, ואלה של המילואימניקים מהחטיבה הירושלמית. אנחנו פחות או יותר בנקודה הזאת, יש לנו את ההתקלות עם הטנקים, שבה הם מפסיקים לירות עלינו, ואז אנחנו חוצים את שדה המוקשים כדי לנסות להגיע חזרה אל המוצב שלנו, או אל התאגד שצריך להיות באיפשהו פה. אנחנו מנסים להגיע אל המוצב, בדרך פה כל הזמן הפגזות, וכל הזמן טנקים נשרפים, ולא ברור לנו אם הטנקים יודעים שאנחנו ישראלים או לא. בכל אופן, הגענו עד כמעט הכניסה למוצב שלנו, ואז התחלנו לנוע על הכביש, שזה כביש קורקר כזה, שנוסע אל המיתלה, ופה פגשנו את הזלדות שהגיעו מהמוצבים, מטלוויזיה, אני חושב, נוצה, זה השם שלהם. אנחנו חזרנו איתם, והמלחמה שאנחנו ביצענו איתם, הייתה באזור הרמפות האלה. אלה הרמפות של הטנקים, שהן הרבה יותר קטנות, הן משהו שתחפור עשה. זה מספיק כדי להחביא שני טנקים. הדברים האלה נראים כמו פירמידה, זה בגובה של 10 קומות, ענק, משהו מפלצתי. ולכן הוא היה כל כך חולש, אפילו על הרמפות. עכשיו, בגלל שהטנקיסטים קיבלו את הפקודה לצאת לקרב כל כך מאוחר, כשהם הגיעו אל הרמפות האלה היו תפוסות על ידי חי"ר מצרי, הרמפות היו ממוקשות בחלקם, היו שם המון חבר'ה עם RPG, והמלחמה ניטשה פה. ובערב כולם פחות או יותר נסעו למיתלה, וזהו, הלכו לנוח ללילה. אז אורי ואני הצטרפנו לפלס"ר ונשארנו איתו עד שנגמרה המלחמה ויצאו לחופש הראשון. זאת אומרת, כשבוע אחרי סוף המלחמה, הזלדות היו פה ושם, לא תמיד ביחד, כי פלוגת סיור היא לא עובדת כיחידה אחת, שולחים אותם לכל מיני מקומות, לא משנה. שהם התחילו לצאת לחופש, אמרו לנו, אתם לא משלנו, תחזרו לנחל. ואז חזרנו לנחל. דני סוויסה, הוא מצא איזה פלוגה של חיל חימוש, והצטרף כי הוא היה בהנדסה, וזהו, וחזרנו לנחל.
לא החזירו אותנו לקיבוץ, נפגשנו אחרי זה שלושתנו בשארם. כחצי שנה אחרי המלחמה עדיין היינו מחוילים היינו בשארם ובהר דוב, ואחרי זה חזרנו לקיבוץ לעוד כ3 חודשים של שלט. הייתי לולן בקיבוץ, בנינו זה היה קיבוץ חדש, בנינו את הרפת, בנינו את זה, קיבוץ אפיק. השתחררתי ב-74 לקראת החופש הגדול. הלכתי לטכניון, עשיתי תואר ראשון בפיזיקה, גמרתי בהצטיינות. הלכתי ללמוד לעשות דוקטורט בארצות הברית, באוניברסיטת בראון. אני כשהתחלתי לעבוד ב-MIT, הייתי בקבוצה שהתחילה פרויקט חדש שנקרא פרויקט לייגו. לייגו זה היה לגלות גלי גרביטציה. אני הייתי שם מ-90 עד 95, ב-95 הפרויקט קיבל את התקציב, וב-2017, כמובן הרבה אחרי שאני כבר הייתי פה בתעשייה, הם קיבלו פרס נובל. אחרי זה עשיתי פוסט-דוקטורט במכון ויצמן. לימדתי שנה במכון ויצמן ועשיתי מחקר במכון ויצמן. הייתי באותו שלב, התחתנתי בארצות הברית בזמן שהייתי זה. התחתנתי, חזרתי לארצות הברית ל-15 שנים של ניסויים ועבודה בהרווארד וב-MIT, ולאחר גירושים חזרתי לארץ והפכתי להיות פיזיקאי, וכיום אני עצמאי על סף הפנסיה, מתעסק ברישום פטנטים. את אשתי הכרתי בזמן ששמה ג'ודי סטילמן, יהודייה אמריקאית, פסנתרנית קלאסית, מקצוענית, פרופסור לפסנתר. נפגשתם בארצות הברית? נולדנו בארצות הברית בזמן שאני למדתי בבראון, והיא באה ללמד באוניברסיטה גם כן. זה בפרובידנס רוד איילנד, היא לימדה בקולג' של רוד איילנד קולג'. הבת שלי נולדה פה בארץ בזמן שלימדתי בטכניון בפוסט-דוקטורט. הבת שלי גרה איתה, בעצם היא כבר לא גרה איתה, היא בת 30, היא גרה בארצות הברית. התגרשנו בשנת 88, 9, אחרי כמה שנים של פרידה שבה כבר הייתי בישראל. מצבי ומשפחתי היום הוא גרוש בזוגיות שנייה נחמדה. אין לי נכדים ביולוגיים, אבל יש אנשים שהם מתייחסים אליי ואני מתייחס אליהם כאל נכדים. אז מבחינה זאת שפר גורלי. אוקיי, והחיים שלך ממשיכים? ממשיכים, וכן, והם בארץ ואני מרוצה, ומבחינה זאת זה כיף. אוקיי, טוב, תודה רבה.